המאבק של האוכלוסייה הישראלית נגד הכיבוש החל בשנים האחרונות לקבל ממדים חדשים של אי ציות לחוק. אם עד לא מזמן נשמרה הפריבילגיה הזו בעיקר לגברים, אשר סירבו להתגייס לצבא או לשרת בשטחים הכבושים, באו פעילות השמאל והראו שגם להן יש דרכים יצירתיות למחאה. אנחנו רוצים להגיד שלום לדוקטור ענת מטר, דוקטור לפילוסופיה באוניברסיטת תל אביב, שלום רב לך. שלום, שלום. אנחנו היום מתמקדים בשיחה שלנו בתופעה של אי ציות לחוק. קודם שנדבר אנחנו נצפה בכתבה שהכנו. בבקשה. הצטרפנו לאילנה המרמן וחברותיה שארגנו יום חופש לנשים ולילדים פלסטינים בחוף הים בתל אביב. יום כיף המנוגד לחוק הישראלי. מה שגרם לי להוציא את זה החוצה זה הרצון להפוך את זה למעשה פוליטי של אי ציות אזרחי. כל זמן שאני עוברת את המחסומים בהיחבא ולא מכריזה על זה, אז בסך הכל זה לא פעולה בעלת משמעות פוליטית. אם אני מצליחה זה בסדר, אם לא, אז סיכנתי את עצמי וסיכנתי אותה. אני מקווה שאנחנו נעבור את המחסום בלי כלום. אני חושבת שאנחנו נגיד שחשבנו שאנחנו עם נשים ואין שום בעיה במחסום. ואם לא ואם אסור, אנחנו חוזרות. kind of action as opposed to, for example, Israelis going to demonstrations inside the West Bank, which is also illegal. That in this particular case, and I think this is unique, certainly in my experience, it's actually a much, a relatively greater risk for the Israelis than for the Palestinians. And this is really something new. Then it's high time that Israelis take risks to confront their government's occupation. הרעיון פה זה התרסה על חוק היתרים, חוק שחל רק על פלסטינים. חוק היתרים הוא מניח בידי הצבא את האפשרות להחליט למי הוא מאפשר להיכנס ולמי הוא לא מאפשר להיכנס. The element of these projects is that it was really Israeli women coming and saying, we want to break the law. And actually even an even stronger position, which I'm not even sure all the Israeli women realized they were making when they agreed to this action, was we also support the right of you as Palestinian women in the West Bank to all of historic Palestine. חשוב לנו מאוד לדעת אם הן רוצות להסתכן. וזה מסוכן, אפשר לתפוס אותן. אם יתפסו אותן. הפעולה הזו של אי ציות, נעשית מתוך שיתוף פעולה מלא איתם. הן גם מתמרדות בדרכן שלהן, ואפילו הן מתמרדות כנשים. ומעצימות בצורה כזו את המעמד שלהן כנשים בתוך החברה שלהן. אני יודעת את זה מתוך השיחות איתן. כשאדם אחר כך יעמוד בפני מעצר, וזה גם יכול לחול עלינו ועליהן, הוא יכול להיכנס לאיזה פאניקה רגעית. עדיין כל החיים שלהם הוא מעצר אחד גדול. רוב הישראלים לא מסתובבים בשטחים, לא יוצרים קשר עם הפלסטינאים והפלסטיניות. ואומרים לי עוד ועוד נשים, רגלינו לא דורכת מעבר לקו הירוק. מה זה נקרא? זה נקרא שהן לא מכירות את העולם שם, לא מבחינה אנושית, לא מבחינה גיאוגרפית, אז קשה להם לעשות את הצעד הזה. ענת, ראינו כאן כתבה שמתעדת תופעה מאוד מאוד חשובה ומרגשת. איך אפשר להבטיח שתופעה כזאת של אי ציות לחוק לא תנוטרל כמו שתופעה חשובה אולי אף יותר של סרבנות לשרת בשטחים נוטרלה בעצם על ידי הצבא? אני חושבת שאין לנו שום דרך להבטיח דבר כזה. מה שאנחנו יכולים לעשות זה פשוט לנסות לחלחל פנימה את הרעיון של אי ציות ולמצוא הרבה מופעים באופן יצירתי, כל פעם מופעים אחרים של אי ציות לחוקים לא דמוקרטיים. קראתי היום על ספר הלימוד האסור בבתי הספר ללימוד של הנרטיבים המקבילים, אז דווקא ללמד אותו. להשתמש בכל תקנה לא לגיטימית, בכל תקנה לא דמוקרטית, ולהפוך אותה. לנסוע למקומות שאסור לנסוע אליהם, אם אנחנו חושבים שהאיסור הזה הוא לא לעניין. ולהרבות לבוא כמובן להשתתף בהפגנות האסורות, אבל ההכרחיות והחיוניות. כל דבר כזה, מתעלמים לעבור לדבר הבא. אני בכל זאת רוצה לשאול אותך, מה האפקטיביות של מעשים מהסוג הזה, של אקטים מהסוג הזה, בזמן שהכיבוש עצמו נעלם מהעין הציבורית? זאת אומרת, אנשים כבר, זה לא אישיו. יש גדר, אין פיגועים, כמו שאמרו פעם, אין פיגועים, אין ערבים, זה באמת נהיה מצב
קיים בשטח, ואף אחד לא מתעניין. השאלה אם נשים כאלה שמביאות את הנשים הפלסטיניות לחוף הים, או הפגנות בבלעין וכולי, יכולות להחזיר את הנושא הזה של הכיבוש ללב הדיון הציבורי? אני חושבת שכן. אני חושבת שכל סירוב כזה, כפי שראינו גם עם סירוב האמנים להופיע באריאל, פתאום נזכרו שאריאל היא שטח כבוש בעצם. ואני חושבת שגם הנשים האלה מזכירות, עובדה שבכל זאת יש מעט אמנם, אבל יש דיון. נתפסתי למשהו שבקה אמרה בסרט, היא אמרה, הגיע הזמן שישראלים יקחו סיכונים. וזה נראה לי מאוד מאוד נכון. זה היה נכון לגבי הסרבנים, זה בוודאי נכון לגבי התופעה הזאת. מפני שככל שישראלים יקחו יותר ויותר סיכונים, הנחחת הכיבוש תגיע. ענת, רציתי שנתייחס לתפקיד של התקשורת בסיקור התופעה הזאת של האי-ציות לחוק. אנחנו נראה קטע מהדברים שאמר יאיר לפיד בכתבה ששודרה בערוץ 2 בנושא הזה. בבקשה. בהחלט קונספט מעניין שאנשים מקיימים רק את החוקים שמוצאים חן ביניהם ולא מקיימים את החוקים שלא נראים להם. פרסומות, מיד אנחנו חוזרים. בוודאי שהתפקיד של התקשורת הוא תפקיד ממש משמעותי. ואנחנו ראינו את זה בדיוק כאן. אפשר להתייחס ברצינות רבה לתופעת הנשים המסרבות. ואפשר להגחיך אותה ולא להבין שום דבר, או להתייחס כאילו לא מבינים שום דבר. למהלך מאוד קריטי, למהלך מאוד חשוב, שדיברנו עליו הרגע, נשים לוקחות סיכונים, הן מצהירות שהן נוקטות באקט פוליטי, הן מסבירות בדיוק מה הן עושות, ואתה בא ואומר, הן עושות מה שמתחשק להן, כן או לא, כן רוצות, לא רוצות. עכשיו, זה מאוד אופייני, זה לא רק יאיר לפיד, זה לא רק ערוץ 2, אנחנו מכירים את זה במשך כל שנות הכיבוש, שהתקשורת מקפידה למחוק כל אקט של התנגדות, ובעצם למחוק את הכיבוש עצמו. ענת, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, לך ולכל אנשים שבחרו לעשות אקט מצפוני פוליטי מאוד מאוד חשוב, ואנחנו כאן בטלוויזיה החברתית כדי להציג גם את התקשורת האלטרנטיבית, על מנת להנחיח את הכיבוש, כדי שיהיה אפשר בהחלט למגר אותו.